הבנתי, כי אתה לא יכול לחשוב הפוך ממנה. זה הכוונה? זה מה שהמציאות הרגילה. סדר, סדר, סדר. האם זה שאתה לא יכול... אתה אומר, המחשבה הזאת יש לי אותה בראש, או לא? אתה יודע, רגע, הוא אומר שאין לו בחירה, בכלל. אתה מוכן לתת לי לדבר? הרגע, הוא אומר שאין לו בחירה. אני שמח. זה מה שהמציאות הרגילה. אני שמח, אתה לא הקשבת מה הוא אומר, עכשיו אנחנו נסביר עוד את זה. תקשיב עוד פעם. יש לך כרגע מחשבה שאומרת לך, שאם תעמוד יהיה לך לנוח, וזאת המחשבה שלך, וזה טבוע בך. עכשיו, האם המחשבה הזאת מחייבת אותך כרגע לשבת, או שאתה יכול לבחור לא לשבת, כרגע? אתה כזה יכול לעמוד? אתה יכול לעמוד? בוא נראה, תעמוד. כן, עמוד. הנה, עמדת, רגע, אבל עכשיו יש שנייה. עכשיו שאתה כזה שאתה מאחד לדבר, עכשיו זה תקל. עכשיו, כשאתה עמדת, לרגליים זה היה לא נוח, כי אתה עמדת, נכון? אפילו זה היה קצת נוח, שחררתי אותם. אז לא, אל תתחכם. אז תעמוד עוד פעם, שעה, תעמוד. שעה, אבל שעה. תקל, תקל. עכשיו, כשאתה עמדת, לשחרר את הרגליים, נגיד, אבל גם היה בזה משהו לא נוח, נכון? נכון. אתה בחרת, בוא לא ניכנס לרובריקה של ה... וכרגע, נגיד, אתה יכול להמשיך לעמוד עד הסוף, עד מחר, 20 שנה, אתה יכול לעמוד פה רצוף. מבחירתך, אתה רוצה לבחור את זה? לא. לא. עכשיו, למה לא? כי זה לא נוח. עכשיו, האם זה שיש לך מחשבה שאומרת לך, תקשיב, אם תעמוד, יהיה לך לא נוח, האם המחשבה הזאת מכריחה אותך לבחור לשבת כרגע? היא לא מכריחה. יפה. אז למה אתה יושב כרגע? כי אתה בוחר להקשיב לה. אבל למה? מה אמרת? אמרת ככה, אמרת למחשבה שאני לא יכול להתנגד. יש מחשבה שאומרת לי, תקשיב, אם אני אעמוד, יהיה לי לא נוח. אמרת, לא יכול להתנגד לזה, זה מוטבע בי. אבל עדיין יכול לבחור אם להקשיב לזה או לא. כי אני לא יכול להתנגד למחשבה עצמה, אבל עדיין יכול לבחור אם לעמוד או לא. אני יכול להגיד, למרות המחשבה, אני לא יכול להתנגד למחשבה עצמה, אני יכול להתנגד לביטוי שלה עליי. אני יכול להגיד, למרות שאני חושב, ושאני לא יכול להתנגד לזה, אני לא יכול להתנגד למחשבה, אבל למרות שאני חושב שאם אני אעמוד, יהיה לי פחות נוח, אף על פי כן אני יכול לבחור לעמוד. לא יכול להתנגד למחשבה, יכול לבחור להתנגד לתוצאה שלה, למה שהיא גורמת, נגיד. אז אני שואל שאלה תמימה. אתה עכשיו יושב? אתה בוחר כרגע לשבת? לפחות ככה חשבת עד לפני דקה? למה כרגע אתה בוחר לשבת? למה כרגע אתה יושב? זו אותי בוחר. למה כרגע אתה יושב כרגע? למה אתה יושב? בא עכשיו מישהו... אומר, כל מי שיושב יצא להורג. מי שזה, עכשיו הוא. עכשיו, אתה אומר, לא, לא. המחשבה שלי תשתנה. רגע, לא, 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 לא רוצה להגיד לך תעמוד, לא, לא. אבל כל מי שישב כשנכנסתי, אני הורג אותו דוגמה, אוקיי? אז הוא אומר, אני מוכן לשחרר אותך אם תסביר לי למה אתה יושב. עכשיו, למה אתה יושב? כן, בוחר. לא להתנגד למחשבה. זה הבנתי. למה אתה בוחר את זה? אוקיי, לא, לא, תענה לי, אין אוקיי, אין אוקיי, תענה לי, הקו נשברת? זה לא נשברתי. תענה לי, למה? למה? מה זה זה הכל? אני לא הבנת, לא קיבלתי תשובה. אתה כרגע יושב, למה אתה כרגע יושב? כי אתה אומר, כי אני בוחר להקשיב למחשבה שאומרת לי שיהיה לי לא יודע. אז עצרנו בלא יודע? רגע, שנייה, תעצור, תעצור, תעצור. עכשיו עכשיו תתרכז טוב טוב. אתה כרגע יושב? כן, למה אתה כרגע יושב? אתה לא, אתה אומר שאתה לא יודע למה אתה יושב. למה שאתה אומר, אתה באמת לא יודע למה אתה יושב, או שאתה אומר, עזב, הוא לא מבין, או כנראה התבלבל, או לא, אין לי כוח להסביר לו. מה האמת, אתה באמת לא יודע למה אתה יושב כרגע? כרגע אני יודע למה אני יושב ברמה... החיצונית, נגיד. כי נוח לשבת. כן. ולמה אתה בוחר לשבת כרגע, אתה יודע? כן, אני יודע. למה אתה בוחר לשבת? כי אתה בוחר לא להתנגד לרצון שאומר לך שאם, למחשבה שאומר לך שאם תעמוד זה לא נוח. ולמה אתה בוחר לא להתנגד למחשבה הזאת? לא שאני בוחר לא להתנגד, אני חושב להאמינה. סבבה, אבל למה אתה בוחר להאמינה? כי הוכיחה... הגיונית, יפה, בסדר, אתה עכשיו סטית, בוא נחזיר אותך חזרה. אתה אומר, כי נראה לי שהיא הגיונית. רואה, היא אפילו הוכיחה את עצמה. דרך אדם, אז למה קודם אמרת להאמין לה? אל תתת בעצמך. לא, לא. כי הגיונית, כי אם אני אעמוד, מבחינה דוקה, יהיה לי פחות נוח. אבל האם זה... עכשיו, אם תעמוד, יהיה לך פחות נוח, זו עובדה קיימת? נגיד שכן.
האם העובדה הזאת מחייבת את זה שכרגע תבחר לשבת? לא. אז למה אתה כרגע בוחר לשבת? לא. רגע, תסביר לי, בוא, למה היא לא מחייבת? כי אני יכול לומר. אבל אני יכול להתנגד, אבל איך תתנגד, אבל אומר לך, יהיה לך כל ברגליים, איך תתנגד? אבל מה אני? בכל זאת, אני מתנגד למחשבה. אני בוחר לא להתנגד לה. כן. למה? כי מוכר. איך לדוגמה יכולת להתנגד לה? למה? לא, אבל איך היית מתנגד לה בראש? המחשבה אומרת לך, תקשיב, אבל זה לא נוח, אבל זה לא נוח, אבל זה לא נוח. איך אתה יכולת להתנגד לה? אני לא אומר להעלים אותה. כן, כן. אני חושב לשם, פשוט. להתעלם ממנו, להגיד לה נכון, ואף על פי כן. אז למה, זאת אומרת שכרגע אתה יושב, כי אתה לא מתעלם במחשבה, שאומרת לך שאם תעמוד, יהיה לך לנוח. עכשיו, ואתה בוחר להתעלם במחשבה הזאת, אתה בוחר לא להתעלם במחשבה הזאת, או שאתה לא יכול להתעלם ממנה? האם אתה בוחר לא להתעלם ממנה, או שאתה לא יכול לא להתעלם ממנה? אני חושב שאני בוחר לא להתעלם ממנה. למה אתה בוחר לא להתעלם ממנה? כי אני יכול להתעלם ממנה. כי אתה יכול? אני יכול להתעלם ממנה. אז סבבה. אז למה אתה בוחר לא להתעלם ממנה? הבנתי, זה למה אתה אומר שאתה בוחר, כי אני יכול להתעלם ממנה. לא, אבל אני אומר שאני בוחר. קובל. אבל וכרגע אתה בוחר לא להתעלם ממנה. למה אתה בוחר לא להתעלם ממנה? כי יותר נוח לי. אני לא להתעלם ממנה. למה? רגע. יותר נוח לי להיכנע לה. יותר נוח לך להיכנע לה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אתה אומר, כי בתוכי, כדי להתעלם ממנה, אני צריך לנהל מאבק. וכדי לא להתעלם ממנה, זה יותר קל לי, אין מאבק. בתוכך אין מאבק, נכון? יפה. זאת אומרת, שלמה אתה כרגע יושב? אתה כרגע יושב, כי אתה אומר, תקשיב, כדי שאני אעמוד, אני צריך עכשיו לנהל מאבק עם מחשבה שאומר לי שלעמוד זה לא נוח. אז בוא נשב, נכון? זאת אומרת, זה עוד נוחות יותר פנימית. כאילו, זאת אומרת, יש בתוכי רצון להרגיש נוח מזה שאני לא יעבק או מחשבה שאומרת לי שלעמוד זה לא נוח. נכון? אז עכשיו אני שואל שאלה. האם אתה יכול, זאת אומרת שמה גורם לך כרגע לשבת? זה שאתה רוצה שיהיה לך נוח מזה שלא תיאבק או מחשבה. נכון? כי יש מחשבה שאומרת לך לשבת זה נוח, לעמוד זה לא נוח. זאת אומרת, אין לי כוח להיאבק במחשבה הזאת. אחד הנחויות, כן. יפה. אבל האם אתה, האם זה שיותר נוח לך לא להיאבק במחשבה הזאת, האם זה מחייב אותך כרגע לשבת, או שאתה יכול להגיד, תראה, אם אני אאבק במחשבה הזאת זה יהיה לא נוח, אם אני לא נאבק בה זה נוח, ואף על פי כן אני רוצה להיאבק במחשבה, ואני רוצה להיאבק במחשבה שאומרת לי שאם אני אעמוד יהיה לי לא נוח, אני רוצה להיאבק בו ולעמוד אף על פי כן. אתה יכול לעשות את זה או לא? כן. אז למה אתה עושה את זה? זאת אומרת, כי זה לא נוח לי. לא להיאבק. אה? כן, אבל למה? אבל למה? למה אתה בוחר לא להיאבק? למה אתה כרגע בוחר? כי זה מעייף. אוקיי, זה שזה מעייף, זה מחייב אותך? או שאתה יכול להגיד, תראה, זה מעייף, ובכל זאת אני רוצה להתעייף ולהיאבק ולעמוד. יכול לומר את זה. אז למה אתה לא אומר את זה? אתה בוחר, אתה כרגע בוחר, יש לך שתי אפשרויות, אתה אומר, תראה, אתה, מה אתה אומר? אתה אומר שאתה חובש, יש לך אפשרות להגיד, אני מוכן להתעייף, להיאבק במחשבה שאומרת לי שלעמוד זה לנוח, למרות שזה מעייף, למרות שזה מאבק, אני יכול, ואני בוחר, אז אני כבר לא רוצה להתעייף, לא רוצה להיאבק, רוצה לשבת, זה יותר נוח, נכון? למה אתה בוחר את זה? זה בעצם שאלות לא, למה אתה רוצה את זה? לא, אתה אל תגיד כלום. למה אתה בוחר את זה? למה בוחר? בסוף, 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 רגע, איפה הגענו? שכרגע, רגע, רגע, איפה הגענו בסוף? שכרגע אתה יושב, כי יש בתוכך רצון שאומר לך, תקשיב, כי יש לך מחשבה שאומרת לך שלעמוד זה פחות נוח, לשבת זה יותר נוח, ואתה יודע שלהיאבק במחשבה הזאת שאומרת לך שלעמוד זה לא נוח, להיאבק בזה זה כרוך במאבקים, בעייפות, ואתה אומר, אין לי כוח להיאבק ולהיות עייף. אבל אתה עדיין אומר שאתה בוחר, שאתה יכול להגיד, בכל זאת אני רוצה להיאבק ולהיות עייף. נכון? ואז למה אתה לא עושה את זה באמת? זה יגזול עוד כוחות. ואתה לא רוצה לאבד כוחות. עכשיו, בזה שאתה לא רוצה לאבד כוחות, זה מחייב אותך לשבת, או שאתה יכול להגיד, ובכל זאת אני רוצה להיאבק לאבד כוחות, ולהיאבק, ולהתעייף, ולעמוד. לא חייב.
אז למה אתה יושב? עוד פעם, כדי גודל עוד כוחות להיאבק. ואתה יכול לבחור להיאבק בזה בכל זאת? זה מחייב אותך? בסוף, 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 תקשיב, תחשוב עכשיו דקה, כאילו, תחשוב עכשיו שתי שניות, תן לי עוד 30 סיבות, סדר? הגענו לסיבה 30, בפנים חפרנו, הגענו 30. בהתחלה זה היה לא נוח לי, אחר כך זה היה, זה מאבק, אחר כך זה היה להתעייף, עכשיו זה לבזבז כוחות. זה הכל פעם, אתה קורא לזה בשם אחר. כן. בסוף יש משהו. כן? עכשיו, האם הוא מחייב אותך, או לא מחייב אותך? כן. אז למה אתה בוחר? לשבת. אתה לא יכול להגיד לי בגלל משהו. בגלל משהו, והראשון בשרשרת. אתה בוחר אותו או לא? תראה, אתה כרגע יושב, משהו גורם לך לשבת. אתה יכול לומר לך, תרצה לשבת ואתה יושב. והראשון בשרשרת.